מה העניינים? אהלן. מה, הבאת את הכלב מהבית? משה, בטח. מה זה, זה שלך? יש פה עוד כלבים? כן, בטח יש פה עוד כלבים. לא שלי, אבל יש אחד מהעובדים. כן. הוא פט פרנדלי. אוקיי. כמו בית שני, אז יודע, אז גם צריך להביא את הכלבים. יפה, הגעתי לפאנדבוקס, אני מבינה. מה אתם עושים כאן? פאנדבוקס זה חברת סטארט-אפ, שבעצם פותרת את בעיית השוטף 90 לעסקים קטנים. כמה כתוב פה? כמעט 50 מיליארד. וואה, בהחלט סיבה לחגיגה. נכון, נכון, ובאמת שזה יהיה מספר עגול, אז באמת יהיה סיבה למסיבה. כל הקסם שקורה פה זה בזכות בעיקר העובדים שעובדים פה קשה. מה אתם עושים? איך אתם נרגעים? חלק מוכרים לעשן סיגריה, וחלק באים מטיסים פה דברים. תנחית לי אותו להם. היי! זה מה שתראו כאן לציבור מחר? את עצמכם מטיסים רחפנים? יש מחר תחרות דרונים. אנחנו נראה הרבה דברים, נראה את הסביבת עבודה, נדגים את המוצר שלנו, נראה שזה מקום שכיף לעבוד בו. כן, ובזכות זה שכיף ש... אתה רציני? יש לכם עכשיו אפי אואר? המון, שבעצם מודיע לכולם להתאסף. אוקיי. ושנוכל לחגוג גם את האירוע הזה. לחיים! לחיים!